המהפכה האינטרנטית שמאפשרת גישה קלה למקורות ידע ולהבהרתו מחייבת התייחסות של המערכת האקדמית והיערכות למחקר ולהוראה בעידן החדש. חזון הקמפוס החדש כולל כמה היבטים בהיערכות הזאת במטרה ליצור בעתיד הקרוב חוויית לימודים חדשה ועדכנית באמצעות למידה דיגיטלית ולמידה אקטיבית תוך פתיחת האקדמיה לממשק עם התעשייה. על כך בין היתר נשמע מיושבת ראש ות"ת, פרופסור יפה זילברשץ. פרופסור זילברשץ, אני מזמינה אותך אל הבמה. אז קודם כל, בוקר טוב לכולם. אני פשוט מסתכלת בהתרגשות, מאוד מתרגשת. אני היו לי דמעות בשירת התקווה. ואני מבקשת ברשותכם לפתוח בתודות. בסדר? 2-3 דקות של תודות. ראשית, לך, כבוד נשיא המדינה, מר ראובן ריבלין, השכן שלי, ממך אנחנו לוקחים חלב כשחסר לנו. אתה תומך נלהב של המערכת, ויחד עם המנכ״ל שלך והצוות המקצועי הנפלא שלך, אנחנו מובילים את פרויקט תקווה ישראלית באקדמיה שהתייחסת אליו, וזאת שותפות נהדרת. אדוני, חברי, שר החינוך נפתלי בנט, שמערכת ההשכלה הגבוהה על כל רבדיה, האוניברסיטאות, המכללות המתוקצבות, אלה שאינן מתוקצבות, המכללות לחינוך, המערכת כולה חשובה לך ביותר, ותמיכתך בה ביחד עם עוזריך מאפשרת את כל העשייה הרבה. אני מודה לך מאוד על זה, על התמיכה ועל התמיכה הכלכלית הגדולה שמאפשרת את, את מה שנראה עוד מעט. אני מודה לסיור המל"ג, שותפי פרופסור עידו פרלמן, למנכ״ל מל"ג ות"ת מר מתניהו אנגלמן ולכל הצוות המקצועי. סמנכ״ליות, החשבת, היועצת המשפטית, הדובר, הצוותים הנהדרים שלהם, עובדי המינהל של מל"ג ות"ת. בלעדי כל אחת ואחת מכם, רעיונות, גם הטובים ביותר, היו נשארים על הנייר, ואיתכם ובזכותכם אני אוכל להציג היום את המימוש וההוצאה מן הכוח אל הפועל. תודה מיוחדת למי מביניכם שטרח ועמל על ההכנות הרבות לכנס הזה. תודה לחברי המל"ג ולחברי הות"ת. כמות העבודה והאחריות שמוטלת על כתפיהם היא רבה, וממלאים את תפקידם הציבורי ביושר, במסירות ובעצמאות רבה. לראשי המל"ג והות"ת לדורותיהם, המכבדים אותנו בנוכחותם, שהניחו את התשתית ובנו את המערכת שאותה אציג היום. אני מודה גם לנציגי הסטודנטים במל"ג ות"ת, ראשי התאחדות הסטודנטים הארצית, שמאתגרים את המערכת ומשמיעים את הקול הצעיר והחשוב קול העתיד. וכן לשותפים רבים שלנו במשרדי הממשלה שנמצאים כאן, וזה שותפי אמת. ואני חושבת, אדוני הנשיא ואדוני השר, שאחד הדברים המרשימים שגיליתי בעבודתי זה באמת את היכולת לשתף פעולה בין גורמים שונים בתוך הממשלה ולהוביל תהליכים מאוד גדולים ומאוד משמעותיים. ובזה אני מודה באמת, ולכל אחד יש כאן חלק, למשרד ראש הממשלה, משרד האוצר, שותפים נהדרים, משרד החינוך, משרד הביטחון, והמשרד לשוויון חברתי, בכלל זה למיזמים ישראל דיגיטלית והרשות לצעירים, משרד הכלכלה, בעיקר הרשות לחדשנות ומשרד הבריאות. כמו כן, תודה לשותפים בכנסת, בוועדת החינוך ובוועדת הכספים. תודה לראשי המוסדות להשכלה הגבוהה, שמניעים מערכת מאתגרת ומגוונת, שאנו רואים את עצמנו מולם כגורם מאסדר ומפקח מחד גיסא, אך גם מפתח מאידך גיסא. תודה לך, השופטת דורנר, גם שותפה וחברה ועוזרת לנו בכל מה שאנחנו צריכים. תודה לכל משתתפי הכנס ולכל האורחים שטרחו ובאו, בוקר טוב. כנס ההשכלה הגבוהה השביעי מתקיים בסמוך לפתיחת שנת הלימודים תשע"ט, ואיתה מתחילה השנה השלישית ליישום התוכנית השש-שנתית להשכלה הגבוהה. הכנס מציין 60 שנים לקיום המל"ג, שנוסדה מכוח חוק בתשי"ח, ועל כן בחרנו לערוך אותו בירושלים, בירת ישראל, מקום מושב המל"ג. במצגת שאציג בפניכם כעת, אני מבקשת להתמקד בשני ערוצים. האחד, לחזור לעיקרי התוכנית השש-שנתית, ששליש ממנה שנתיים עברו, ולהציג בפניכם את ממושה עד כה, שהוא משמעותי ביותר. אני רוצה להראות לאן הגענו, מה כבר עשינו. והדבר השני, לבחון כיצד נכון ורצוי לעצב מחדש את הקמפוס בעידן הנוכחי, לאור השינויים הטכנולוגיים העצומים ששינו
את יכולת החשיפה למידע, שיצרו חברות רב-לאומיות שמשקיעות תחומי עתק במחקר, שהולידו מאגרי דאטה עצומים ששינו את שוק התעסוקה ואופיו, כך שמקצועות רבים נעלמו, נעלמים ואחרים, נולדים, נולדו. אנו אמונים לתת מענה למהפכה הזאת, ועל כן עלינו לחשוב על הקמפוס מחדש ולבנות את הקמפוס החדש. בשלב הזה אני מבקשת להודות לך, אדוני נשיא המדינה, על השתתפותך בכנס. נודע לי שאתה נאלץ לעזוב אותנו. הקהל מתבקש לקום לרגע ולכבד את יציאתו של הנשיא. תודה רבה. קהל נכבד, הקהל מתבקש לשבת, ואני משתחררת מהנייר, בתודות קראתי כל מילה, בטח שכחתי מישהו, למרות המאמץ האדיר לא לשכוח אף אחד, אז אם שכחתי מישהו אני מתנצלת. כמו שאמרתי, המצגת יש לה שני ערוצים, אחד להראות את ההישגים, והשני בעצם לדבר על משמעות של החשיבה העתידית. היות שאנחנו קצרים בזמן, כי ההגעה הייתה קצת יותר ארוכה והדוברים שכיבדו אותנו, באמת כיבדו אותנו בדבריהם, אני אשתדל להיות מאוד ממוקדת, לא לחזור על נתונים שמופיעים בפניכם, עשינו כאן באמת דברים, ככה מסכים גדולים שכל אחד יוכל לראות, בואו נצא לדרך. העקרונות שבעצם עמדנו עליהם, שהנחו אותנו בתוכנית הרב-שנתית, מופיעים כאן בפניכם, והצגתי אותם בכנס לפני שנתיים, עת בנינו את התוכנית. כשאני מדברת על ייעול חיזוק המערכת, זאת אותה מערכת שהזכירו, עם 300,000 סטודנטים, עם 62 מוסדות, הנתונים בפניכם אני לא אפרט. אני אומר רק דבר אחד. המערכת גדולה, עוד מעט נראה את יציבותה, והמשמעות מבחינתנו בתוכנית הרב-שנתית הזאת היא שאנחנו לא מתכוונים לפתוח מוסדות חדשים להשכלה גבוהה בשנים הקרובות. ההפך הוא הנכון. אנחנו מתכוונים לדרבן את המוסדות, להתאחד וליצור שיתופי פעולה. אנחנו יודעים על שלושה ניסיונות לאיחודים שכנראה יצאו לפועל בין האוניברסיטאות למכללות ולאו דווקא לחינוך, ועל מפעל מאוד גדול של איחודים בתוך המערכת של המוסדות לחינוך. אז בהקשר הזה, זאת בעצם המדיניות שלנו מבחינת היציבות של המערכת. כשמדברים על סטודנטים ועל מהפכת המכללות ועל השינוי הגדול במספרי הסטודנטים, אני חושבת שזאת המצגת הטובה ביותר, כי אם תסתכלו על הצבעים האדומים, הם מראים לכם שב-1990, 85% מהסטודנטים לתואר ראשון למדו באוניברסיטאות, והיום רק 40% מהסטודנטים לומדים באוניברסיטאות. אנחנו רואים במצגת הזאת גם את הגידול העצום. מתחילת שנות ה-90, 55,000 סטודנטים, היום לתואר ראשון בלי האוניברסיטה הפתוחה, היום כמעט 200,000 סטודנטים. משמעות היא ענקית, המהפכה היא מאוד מאוד גדולה. ואם אתם רואים במעבר בין תשע"ז לתשע"ח, קיטון קטן, אני רוצה לרגע להתייחס לנושא שאני חושבת שמאוד מעניין את המערכת, וזה הנושא של מספר התלמידים. אני חושבת שהגרף הזה מספר את הסיפור בצורה הטובה ביותר. יש לכם כאן נתונים של קפיצות של בערך 100,000 אנשים כל עשור החל מתשעיניים. וכשאנחנו מגיעים לשנים הנוכחיות, אנחנו רואים שאנחנו עומדים באיזשהו סטטוס קוו של בסביבות 300,000 תלמידים. מה זה הדבר הזה? אז יש כאן כמה דברים. קודם כל, העלינו את אחוז הלומדים בשנתונים מ-25 ל-45%, וזה מאוד משמעותי. אנחנו ממצים את זה פחות או יותר בפרופורציה לבוגרי הבגרויות שיכולים להיכנס למערכת ההשכלה הגבוהה. אבל דבר נוסף נעוץ בעניין, והוא שיש לנו אוכלוסיות מסוימות, כפי שנראה, שעדיין לא מגיעות למיצוי הפוטנציאלי המלא של היכולת שלהם להגיע להשכלה הגבוהה, וזה מסביר בעצם את העמידה. אם תהיה צמיחה, היא תבוא בשנים הקרובות מהאוכלוסיות האלה. זאת תשובה טובה. אבל השאלה שלי היא תשובה מספקת, ובהקשר הזה אני פשוט רוצה לציין שנשמעות הרבה מאוד אמירות על אולי שינוי ברלוונטיות של הלימודים האקדמיים כמתכונתם,
אני לא חושבת שזאת הבעיה שלנו במדינת ישראל, אני חושבת שבארצות הברית, ששם הלימודים יקרים מאוד, הבעיה הרבה יותר גדולה. אני מציעה לכולנו אבל לא לטטא את האמירה הזאת מתחת לשטיח, ולנסות לקראת בניית התוכנית הבאה להתמודד איתה ולחשוב מה אנחנו רוצים לעשות איתה. אני מכריזה בברכה ובאמת שמחה גדולה על הקמת תוכנית נהדרת לטובת המערכת שנקראת עתודות לאקדמיה, תוכנית שאנחנו עושים בשותפות עם קרן קיסריה. אנחנו יודעים שיש מחקר באוניברסיטה, צריך לעבוד על מורים טובים, צריך בוודאי לעבוד על חוקרים טובים, אבל מעט חשבו באקדמיה בעשורים שהיא קמה, על ניהול אקדמי. בנינו כאן תוכנית שמוצגת בפניכם, שאין לי הזמן לפרט את כולה, שתתחיל בחודשים הקרובים, שבה נציגים מהאוניברסיטאות, מהמכללות, מהסגל האקדמי והסגל המנהלי, ישבו ביחד בימי עיון, ייסו ביחד לחו"ל לראות ניהול של מוסדות אקדמיים. זה משתלב ביחד עם תוכנית עתודות הכללית בשירות המדינה. אנחנו מאוד מברכים על זה וקוראים למוסדות גם להפעיל תוכניות פנימיות שלהם. חלק אנחנו יודעים שעושים את זה, אנחנו קוראים לכולם לעשות את זה. צרכים לאומיים ושוק התעסוקה, דיברו כאן על הייטק. אדוני השר, היעד הממשלתי שקיבלנו היה 40% גידול במקצועות ההייטק, שפירטתי לכם מהם. בהערת אגב, כל תוכניות החומש תסתיימנה בעזרת השם ותצאנה למוסדות באישור של המל"ג הקרובה באמצע החודש. אנחנו הגמשנו מאוד את הבקשות בכל מה שקשור לתוכניות בנושאים של הייטק, ואנחנו נדאג באמת שהמוסדות, כל מי שביקש, יוכל לקבל וללמד את המקצועות האלה ככל שניתן, כי אי אפשר מצד אחד לגרוש יעדים ומצד שני לא לאפשר למוסדות לבצע אותם. בכל מקרה, השקף הזה מראה את הנתונים, ואני שמחה לבשר שבתחזית שלנו, תמריצים שקיבלנו ל-40%, אנחנו נגיע עם ביעד בטוח, בערכת צנועה ואחראית של 65% ואולי עוד יותר. עד כאן, כמו שאמרו אצלנו, הקפה ראשונה. הקפה שנייה, יש לנו לחץ גדול משוק התעסוקה להגדלה עוד יותר גדולה של מספרי הסטודנטים בהייטק. השר בנט נמצא איתי צמוד והדוק מאוד על הפרויקט הזה, ואדוני השר, אנחנו מתכוונים מיד אחרי הכנס להציג בפניך את פייס 2 בעבודה משותפת עם משרד האוצר, בעבודה משותפת עם המוסדות, לראות איך אנחנו יכולים להתקדם בנושא הזה. על הנגשות דיברו הרבה, התקדמנו מאוד בנושא הערבים, יעד ל-2022 מושג כבר השנה, חרדים הולך יותר קשה, הפריפריה בטיפול, דיברו על זה, כמו שאמרתי, גידול במספר התלמידים שם יהווה גידול במספר התלמידים במערכת ההשכלה הגבוהה, זה חשוב למערכת ההשכלה הגבוהה, זה חשוב לשוויון ההזדמנויות של כל האוכלוסיות במדינת ישראל, מאוד חשוב לנו להצליח בזה. נשים, נשים. אז כמו שאתם רואים, סימנתי באדום את התוצאות המרשימות מחד של אחוז הנשים במערכת, בכל התארים יותר נשים מגברים, אבל בסגל עדיין יש לנו הטיה. מתחילות הרבה מאוד נשים ועדיין לא יכולות לצרוח את תקרת הזכוכית באופן שוויוני, ואני חושבת שהמספרים על המצגת מראים את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. הוויים מכאן ואילך מראים מה כבר עשינו, ויש לנו תמריצים שיצאו בקולות קוראים למוסדות, להוגנות מגדרית, מלגות לסטודנטיות בתחום ההייטק, מפוסט-דוקטורנטיות, מלגות עשירות ביותר לדוקטורנטיות ותואר שני. אנחנו עובדים גם על תקצוב מתמרץ למוסדות שיגיעו להישגים בנושאים האלה, הדבר הזה נמצא בעבודה. בינלאומיות. תסתכלו מימין, זה המצב בישראל יחסית ל-OECD. עכשיו, בינלאומיות בהשכלה גבוהה יכולה להתפרש בהרבה מאוד היבטים. יכולה להתפרש בהיבטים של תשתיות בינלאומיות, כמו בסרן, יכולה הקרנות בינלאומיות שיש לנו, אבל המיקוד שלנו בתוכנית הרב-שנתית הזאת היא סטודנטים בינלאומיים שיגיעו לישראל. כאן, יחסית לממוצע של ה-OECD, המצב שלנו לא מרשים במיוחד. ולכן בנינו מדיניות מסודרת לתמרץ את המוסדות בכל זאת לפעול בכיוון. בהקשר הזה אנחנו מבחינים בין פעולות במל"ג ות"ת להשגת היעדים
שכוללות הסרת חסמים של ויזות ויתרי עבודה וכל הבעיות שכולכם מדברים איתם עלינו, אנחנו ניקח אותם על עצמנו. ואני גם מסתכלת על 5, אני חושבת שזה חשוב ביותר. אני מודיעה לכולם, אנחנו עובדים עם חברת שיווק בינלאומית, כי אתם צריכים להביא סטודנטים בינלאומיים למוסדות שלכם, אבל למוסדות שלכם במדינת ישראל. זה דבר אחד לשווק מוסד, וזה דבר אחר לשווק מוסד למדינת ישראל. ולכן אנחנו עושים כאן עבודת מחשבה מאוד גדולה שאמורה להיות מוכנה בחודש פברואר. אנחנו נשתף אתכם ונביא אותה לידיעתכם. יש לנו גם תמרוצים שיצאו למוסדות, כולכם מכירים את הקולות הקוראים למסלול תפוקות למוסדות החזקים ביותר בתחום, למסלול צמיחה למוסדות הפחות חזקים בתחום. 100 תמרוצים לחוקרים בינלאומיים פוסט-דוקטורנטים בתוכניות שמצויקות כאן. דוקטורט סנדוויץ', מי שירצה להביא דוקטורנט לשנה, יהיה תקציבים לזה, ומענקים בקרן הלאומית למדע לעידוד הבינלאומיות. שימו לב, יש כאן הרבה מאוד מטריה, תהיו בקשר איתנו, מי שלא מכיר את אחד הדברים שירשום בפניו, ואנא נצלו את כל ההזדמנויות. המחקר, נשמת אפה של המערכת, תראו את הגידולים המדהימים בתקציבים של קרנות המחקר. הקרן הלאומית למדע בשנת תשע"ו עמדה על תקציב של 460 מיליון שקל. אנחנו נסיים את תשפ"ב ב-700 מיליון שקלים. זה פשוט דרמטי בצורה בלתי רגילה. התקציבים של הקרן הלאומית למדע פתוחים לכל החוקרים במדינת ישראל, בכל המוסדות המתוקצבים ושאינם מתוקצבים, ואנחנו מאוד גאים ביכולת שלנו באמת לתמרץ את המחקר דרך הנושא הזה. רואים גידול גם ב-BSF, NSF, הקשרים שלנו עם אמריקה. אנחנו חושבים שהקשרים שלנו עם אמריקה אינם מספקים בשלב הזה, ואנחנו נעבוד בשנים הקרובות לחזק אותם ולהשיג להם יותר משאבים, כי הפרופורציות להשקעה באירופה, כמו שאתם רואים, היא לא קלה. הקרן האירופית היא סיפור גדול, התל"ג שלנו מוצלח, ולכן אנחנו גם משלמים הרבה מאוד כסף, צריך לראות בדיוק לאן לוקחים את הדבר הזה. אחד החידושים הגדולים של התוכנית, ואני סימנתי כאן בווים את כל מה שכבר נעשה, היא בעצם בתחום של תשתיות המחקר. סכומים גדולים לשדרוג תשתיות מחקר וסכומים חדשים לתשתיות מחקר לחוקרים באמצע החיים, מה שלא היה בעבר, וממש בקרוב אישרנו בוות"ת את כל התקציבים למענקי ציוד מוסדי לסיוע לכוח אדם מקצועי להפעלתם ולנגישות אליהם. הקולות הקוראים ייצאו אליכם בשבועות הקרובים, הנושא כבר אושר בוות"ת. תוכניות הדגל המרתקות שלנו בתחום המחקר, השקנו תוכניות בנושא של רפואה ממוקדת אישית, מדע וטכנולוגיה קוונטי, מדע הנתונים ומדעי הרוח. תחום הרפואה הממוקדת אישית צפינו שילך מהר ביותר, סגרנו שותפויות ענקיות שמזרימות המון כסף למחקר במערכת, לקרן הלאומית למדע ובמיזם פסיפס ששותפים כאן הרבה ממשרדי הממשלה, חברים טובים, מסע ארוך ליצירת מאגר גנומי קליני למחקר לתעשייה ולאוניברסיטאות, שיאפשר לחוקרים לקבל נתונים בלי מאבקים גדולים מול קופות החולים. אנחנו במדינה יוצרים עבורכם את הדבר הזה, ואני חושבת שצריך באמת לכבד את זה ולהיות מאוד מאושרים ששנתיים אחרי המחשבות אנחנו כבר אחרי העשייה. מדע וטכנולוגיה קוונטיים, פרופסור קו, תחום הפיזיקה המדהים שנחשפתי אליו, כל הפיזיקאים הנהדרים שיושבים כאן, אני מבקשת להודות לפרופסור רוי סיוון מהטכניון שמלווה אותי, מלמד אותי מה צריך לעשות בנושא הזה. ישנם דברים, יש לנו כאן חידוש מאוד גדול של שיתוף פעולה עם מפאת, ועוד הרבה מאוד פעולות, בחלקם יוצאות לדרך, בחלקם ממש לקראת אישור. אנחנו גם עד סוף השנה הקלנדרית נוציא את התוכנית של מדע וטכנולוגיה קוונטיים, ובעזרת השם אנחנו גם נפעיל את הדברים החדשים במדעי הרוח. יש לנו את השותפות של יד הנדיב בקרן למדעי הרוח, אבל גם תוכניות נוספות וחדשות שעדיין אנחנו צריכים להעביר אותם בוות"ת ומל"ג ולצאת איתם אליכם. זה ייקח עוד קצת זמן, אבל גם זה יגיע. הקמפוס החדש. בתוכנית המקורית שלי לא היה כתוב הקמפוס החדש, היה כתוב למידה דיגיטלית. נכנסתי, אם אתה זוכר, כבוד השר בנט, על המנדט שבאתי והסברתי שאני חושבת שבסך הכל צריך להתחיל לחשוב על הלמידה האקדמית מחדש. אבל מהר מאוד, כשלמדתי את כל הקומפוננטים
של העולם האקדמי מבחינת תקצובם, גם במחקר וגם בהוראה וגם במשימות נוספות. הבנתי בסוף שזה לא רק הוראה, ושבעצם אנחנו חייבים להתחיל לחשוב על כל המערכת מחדש, כי השינויים הטכנולוגיים של עידן האינטרנט, הכמות הגדולה של המידע, הכספים הענקיים שנמצאים בידי חברות כמו גוגל ופייסבוק ואחרות שכבר מנהלות ממש מחקר ענק, שמשיקות את המחקר, שלוקחות מעבדות שלמות מהאוניברסיטאות אליהם, אנחנו יכולים לשבת ולהתבחין ולהגיד, אוי, תראו מה קורה, או שאנחנו יכולים לבוא ולהגיד, וואו, תראו מה קורה. וכאדם אופטימי באופי ובבסיסי, וכמישהו שבאמת אני מודה להזדמנות שניתנה לי להוביל את המערכת, חשבתי שצריך לקחת את המהפכה הזאת של העולם, ולנסות לקחת את כל מה שקיים במוסדות האקדמיים, להצליב אותם ולקחת אותם קדימה. ולכן, וכך גם בניתי את הכנס, וכך בעצם, בכך נדון, נשאל את עצמנו לגבי ההוראה בעולם העתידי, מי ילמד? ואני חושבת שלא רק הסטודנטים בני 21 או בני 23 אחרי שהם חזרו מהטיול יהיו הסטודנטים, כי בסך הכל שוק העבודה משתנה, אנשים משנים קריירות, חיים יותר שנים, ההזדמנות שלהם להגיע אלינו ינקית. לכן אני חושבת שהקמפוס ייראה יותר ככה, בוודאי יהיו לנו גם חרדים וגם יוצאי אתיופיה וגם אנשים מבוגרים וגם אנשים צעירים וגם בני מיעוטים, והקמפוס יהיה הרבה יותר מגוון. בנוסף לכך, אני חושבת שאחד הדברים שחייבים להעמיק בהם היא גם השאלה מה אנחנו נלמד. כי נכון, אנחנו מלמדים דיסציפלינות, ובסוף אם אנחנו פותחים את הדיסציפלינות אז גם אין לנו יסודיות, אז אנחנו חייבים לחיות עם דיסציפלינות. אבל השאלה היא איך אנחנו חיים עם הדיסציפלינות, האם אנחנו חיים בהם בצורה מאוד נוקשה או שאנחנו חיים איתם בצורה גמישה. ואנחנו מאמינים שצריכה להיות כאן חשיבה מחודשת. אנחנו מובילים בתור פיילוט שני פרויקטים ענקיים בהקשר הזה. אחד שקשור לנושא ההייטק, פשוט מאפשרים לקחת דו-חוגי בהייטק, שהוא עוד דו-חוגי במדעי המחשב, או כל אחד מהמוסדות יכול לבנות אותו לאן שהוא רוצה, ומבקשים מהמוסדות להצמיד אותו לכל הדיסציפלינות. אין מניעה שאנשים שיש להם חשיבה מתמטית טובה ולומדים משפטים או מנהל עסקים, לא יוכלו לקבל את ההכשרה הבסיסית לשוק ההייטק. ואגב, הדרישה הזאת מתכתבת מאוד עם מה ששוק התעסוקה מבקש מאיתנו. הוא לא מבקש רק את המהנדסים ורק את המתכנתים, הוא מאוד מבקש אותם, אבל לא רק אותם. ואם חושבים בצורה הזאת, בעצם אפשר לחשוב על דיסציפלינות משתנות. אותו דבר מדעי הרוח, אין סיבה שבעולם שאדם ילמד 4 שנים הנדסה ולא ייקח קורסים מדהימים בתחומי מדעי הרוח שנמצאים בתוך האוניברסיטה. אפשר לבנות עולם חדש בקצת יצירתיות ויציאה מהקופסה, ואנחנו עובדים על זה, מתמרצים את זה ומבקשים את השותפות שלכם בלהתקדם עם זה. זה שקף שבניתי לכנס הקודם, ואגב, כל פעם כשאני מציגה אותו אני משנה אותו. אדוני השר, חבריי מהאקדמיה, מייצרי הקורסים האלה, הפרויקט שלנו בשיתוף פעולה עם אדקס העולמית, בשיתוף פעולה עם ישראל דיגיטלית, הוא הצלחה כבירה. יש לנו כבר 34 קורסים פעילים על הפלטפורמה הישראלית שתושק באופן רשמי ב-20 בנובמבר, ויש לנו כבר 12 קורסים פעילים בפלטפורמה הבינלאומית בגאווה גדולה תחת כותרת שנקראת Israel X. אין אף מדינה תחת אדקס העולמית שמופיעה כמדינה. העובדה שאנחנו כמל"ג ות"ת יכולים לתכלל את התהליך, קיבלנו מהם אישור להוביל את זה כ-Israel X. ותדעו לכם שיש פשוט ביקושים ענקיים לקורסים מאוד מעניינים. הקורס שהיה לו ביקוש הכי גדול היה הקורס של האוניברסיטה הפתוחה בנושא של הגולם מפראג. אז בהקשר הזה, וגם הקורס של מבוא למדעי המחשב של אוניברסיטת תל אביב, שהוא קורס יוצא מן הכלל, גם ביקוש ענק וקורס באימונולוגיה, בקיצור, דרמה מאוד מאוד גדולה. אבל הדבר החשוב ביותר מבחינתי, ההישג הענק, הוא מה שאתם רואים באמצע. אנחנו יצאנו בקול קורא לזה שאת כל ה-basic knowledge שיש לנדרשות להכנה לשוק ההייטק, יבנו כקורסים דיגיטליים. וביקשנו מהמוסדות לנסות לאגם כוחות. אני גאה מאוד בעובדה ששבע
מוסדות, שבעה מוסדות להשכלה גבוהה בהנהגת הטכניון, חברו ליצירת קונסורציום לקורסים האלה. כל אחד מהמוסדות הביא את הטוב ביותר שלו, וכשהייתה להם מחלוקת אמרתי, אנחנו ניתן לכם כסף לעשות שניים. וזה פתר את הבעיה, ובסך הכל אנחנו נמצאים בהפקה, קורסים מדהימים. אני מודה באמת ליושב ראש ורה ולאנשי טכניון שעמדו מאחורי הפרויקט הזה והשקיעו בזה המון מאמץ, כי הוא יכול, כמו שהוא קרה, יכול היה גם לא לקרות, ובזכותכם מאחורי הקלעים נתתם גב נהדר, ויש לנו בזכות זה משהו שאני מאוד גאה בו, והוא התחלה מבחינתי של מה שיבוא בעתיד. אני גם רוצה לבשר כאן לכל האנשים שהבשלנו בתוך הצוות המקצועי במל"ג ות"ת ליצור רגולציה, הייתי אומרת, קלה, מחבקת ומאפשרת לנושא הלמידה הדיגיטלית, שתעלה לדיון במל"ג הקרובה, ואני חושבת שעוד הנושא הזה הוא ממש הנבטים, ונראה לאן הוא באמת יוביל אותנו בשנים הקרובות. המחקר, איך נשמור אותו? קודש הקודשים של העולם שלנו הוא בעצם המחקר הבסיסי. מה שלא נגיד, איזה קמפוס חדש שלא נעשה, איזה ממשקים שלא נבנה עם התעשייה, עדיין כולנו מחויבים לחקר האמת ולסקרנות המובילה. כאן שורש התבונה האנושית. ויחד עם זה, זה לא אומר שזה חייב להיות רק. אני חושבת שגם המחקר היישומי, או המחקר שלמעשה מעלה שאלות של אימפקט או תקופה או תפוקה ממשית או עכשווית בשאלות המחקר, צריך למצוא לו מקום בתוך המוסדות האקדמיים. אני גם חושבת שהמחקר, ממצאי המחקר, לא יכולים להישאר על המחשב של אנשים מסוימים, כי מה שבעצם הוא אולי זבל עבור אחד יכול להיות אוצר לאחר, ולכן אחד הדברים שאנחנו נקדם ונוביל ואנחנו מתחילים להוביל ואנחנו דנים בהם היום בכנס, הוא הנושא של ה-Open Science, המדע הפתוח, ואנחנו עוד נתקדם בעזרת השם בתקופה הקרובה בנושאים האלה. משימה שלישית, אנחנו רוצים להכשיר את הסטודנטים לא רק לעולם הפנימי שלהם. כל מוסד יש לו את המיוחדות שלו, אם יש אוניברסיטה שהיהדות בה היא הדבר החשוב, אם יש אוניברסיטה אחרת שהמעורבות החברתית היא הדבר החשוב, היא חייבת לצרף אותה לתוך העולם הפנימי שלה. אני חושבת שזה חשוב לכל סטודנט מבחינת החינוך שלו אצלנו, אבל אני חושבת שזה גם חשוב למוסד עצמו. כמו שנאמר קודם, המוסד בעצם מקבל את כספיו המרכזיים מהמדינה, ואין סיבה שהוא לא יחזיר לסביבה ולמדינה משהו מעבר לרק הכשרת התלמידים והמחקר. אחרון חביב מאוד, מאוד מאוד. היות שהלמידה הדיגיטלית והשינויים הגדולים לכאורה באופן תיאורטי אולי, אוקיי, אני מאוד נזהרת בלשוני, עלולים, עשויים ליתר חלק מהפיזיות. והיות שאני חושבת ומאמינה באמונה שלמה שלנוכחות בתקופות חיים במקום יש משמעות עמוקה, ניסינו לחשוב מה עוד ניתן לעשות כדי להצעיד את המערכת אל המאה ה-21. וכאן, בדוגמאות שראינו מהעולם, ראינו שיש מקומות שבהם הנושא של היזמות והחדשנות הוא ערך כשלעצמו במחקר והוראה, אבל הוא גם כלי בעצם לתת לסטודנטים ולחוקרים בכל מיני ניואנסים את היכולת לנצל את המרחב של הקמפוס בתקופת הלימודים, כדי שאם יש להם רעיונות זה יהיה המקום שהם יוכלו לקדם אותו. עכשיו, יצאנו בקול קורא למוסדות, המוסדות הגישו באוקטובר את ההגשות שלהם, התוצאות נדונו זכיות או קבלת המענקים, אנחנו נודיע היום, אתם תקבלו את התעודות כתעודות זמניות בכתב יד, כי חוץ ממני ומוועדת השיפוט, ומי אתמול בערב השר, כי הוא היה צריך לחתום על התעודות שלכם, אף אחד לא באמת יודע מי הזוכה, והיה לנו כאן תהליך מדהים שאני אדבר עליו בהמשך. אני רק מבקשת לסיים בנושא הפיזי בדבר נוסף. אני גם חושבת שהתמונה מימין משקפת המון בבחינת של איך אנחנו נרצה לראות את הקמפוסים שלנו. הרבה יותר פתוחים, הרבה יותר עכשוויים,
שסטודנטים פשוט לא ירצו לעזוב אותם, לא שאנחנו נצטרך לרוץ אחרים ולשאול למה הם לא הגיעו להרצאות. הקמפוס החדש, רק התחלנו לחשוב עליו, עוד ידובר, יסופר ויעשה. תודה רבה לכולם על ההקשבה.